1960. מדינת ישראל נפרדת מהצנע. בתי הקפה המיתולוגיים של תל אביב הומים אדם, וגלי עלייה אדירים ממרוקו ומרומניה מתדפקים על שערי המדינה. בשנה זאת מחליט זאב שרף, הממונה על הכנסות המדינה, על הקמת יחידה למיכון מיסי המדינה, שע"ם, שירות עיבודים ממוכנים. יצחק נאמן ממונה להיות המנהל הראשון. באותם ימים נעשית עבודתה של שע"ם באמצעות ניקוב נתונים על כרטיסים ובאמצעות מכונות IBM מסוגים שונים. כל מכונה ביצעה פעולה אחרת: קריאת כרטיסים, מיון, מיזוג, חישוב, הכנת לוחות, טבלאות ודוחות. הדוחות בוצעו באמצעות לוחות קשר מסורבלים שנראו כמו מרכזיית טלפונים ישנה בעלת מאות חוטים. העברת הדוחות ממקום למקום נקראה טנדר פרוססינג. סגן נציב מס הכנסה, עמנואל שרון, מבחין כי עקב התהליך הפרימיטיבי, טעויות רבות נופלות בחישוב שומות מס ההכנסה. הוא לוקח איתו את יצחק נאמן למסע מחקר באירופה, כדי לבחון את החידוש החודר באותן שנים לעולם, המחשב. בשנת 1963 נרכש המחשב הראשון של שע"ם, ה-NCR 315. מחשב זה, אחד משני המחשבים היחידים בישראל, מסמן את אסטרטגיית החדשנות של שע"ם, המלווה אותה עד ימינו אנו. קורסים להפעלת המחשב החדש נערכים לעובדי שע"ם. הפרויקט הראשון של המחשב הינו מלווה חיסכון חובה. 1964, אפרים להט ממונה לתפקיד מנהל שע"ם, ושנתיים לאחר מכן ממונה לתפקיד מאיר להב. להב מצליח לשכנע את פקידי השומה ברחבי הארץ החוששים מהטכנולוגיה החדשה לאמץ אותה ולהשתמש בה. 1967, מלחמת ששת הימים פורצת, וישראל זוכה בניצחון הגדול בתולדותיה. 1970, עשור רב תהפוכות בישראל נפתח, ועשור רב תהפוכות גם בשע"ם. נבחרת ישראל משתתפת בפעם הראשונה והאחרונה באליפות העולם בכדורגל, ובשע"ם דוד טל מתמנה לתפקיד מנהל שע"ם המונה כ-120 איש, רובם קלדניות ועובדי יחידת הביצוע העובדים במבנים המיושנים ברוממה. מחשב IBM מתקדם, המאפשר עבודה בתוכנות מתקדמות יותר, מחליף את ה-NCR המיושן. קורס קובול ראשון נערך, 10 מתכנתים מצטרפים, ומצבת המתכנתים עומדת על 20 תוכניתנים. 1973, צבאות ערב פולשים לישראל, ומלחמת יום כיפור פורצת. מוקמת ממשלת רבין הראשונה. שר האוצר יהושע רבינוביץ' מאשר לדוד טל להקים מבנה חדש לשע"ם, וקרקע בתלפיות נרכשת. ב-1975 ממנה סגן מנהל שע"ם גברי בר-לוי את יעקב נבות לחקור את בסיסי הנתונים הקיימים בחו"ל ובארץ. חברת ADBS נבחרת ומערכות בסיסי הנתונים שלה משולבות בעבודות שע"ם. באותה תקופה מקימה שע"ם את מאגרי המידע ומערכי התקשורת הראשונים. תוכנת התקשורת הראשונה הינה אינטרקום. 1976, במבצע גבורה מצליח צה"ל לשחרר את חטופי אנטבה. באותה שנה נכנס חוק המע"מ לתוקפו, והאחריות על תחזוקת המערכת הממוחשבת מוטלת על שע"ם. מנחם בגין מחולל מהפך, טל ברודי מוכיח שאנחנו על המפה, יזהר כהן זוכה באירוויזיון, שלום נחתם ממצרים, והדיסקו כובש את רחבת הריקודים. 1980, גברי בר-לוי ממונה למנהל שע"ם, משנה את המבנה הארגוני של שע"ם ומנצח על המעבר למבנה החדיש והמודרני בתלפיות. 1982, מלחמת לבנון פורצת. 1984, האינפלציה בישראל דוהרת, ושע"ם מתמודדת בהצלחה עם האתגר המורכב, מיסוי בתנאי אינפלציה. גברי בר-לוי מחולל מהפכה טכנולוגית בשע"ם, קידום תחומי מאגרי המידע והתקשורת, הכנסת תוכנות דור 3, שילוב מחשבי ה-PC הראשונים בשע"ם, וקליטת אקדמאים שהוספו למתכנתים לשורות שע"ם. כל אלה הם רק חלק מהתחומים שגברי בר-לוי מקדם בתקופת כהונתו.
1990. יהודה אורבך ממונה לתפקיד מנהל שע"ם ומטביע את חותמו באמצעות קידום פרויקט תלם, מערכת הגבייה החדשה של מס הכנסה. 1991. בתקופת מלחמת המפרץ, שע"ם מקימה במהירות עצומה מערכת לביטוח אזרחי ישראל מפני נזקי מלחמה, ומעניקה מענה מהיר ויעיל לאזרחים שביתם נפגע. 1992. יעל ארד זוכה במדליה אולימפית ראשונה לישראל. יצחק רבין נבחר לראשות הממשלה, ושנתיים לאחר מכן נחתם הסכם שלום עם ירדן. בשנת 1993 מתמנה יעקב נבות לתפקיד מנהל שע"ם. בתקופה זאת עושה שע"ם היכרות ראשונה עם עולמות האינטרנט, הרשתות ואבטחת המידע. תחת שרביטו של נבות נערכת שע"ם לקראת באג 2000 וצולחת אותו בהצלחה. 2003. שע"ם מתחברת במהירות אל האינטרנט ומאפשרת לאזרחים לבצע את תשלום המע"מ באינטרנט. בשנה זאת נערכת רפורמת מיסוי בשוק ההון, ושע"ם כהרגלה עומדת במהירות במשימה. הקמת מערכות אינטרנט לקישור ישיר של אזרחים למרכז מחשבים של שע"ם. 2006. מלחמת לבנון השנייה. בזכות הערכותה המהירה של שע"ם זוכים נפגעי הטילים בפיצוי מהיר. 2007. ישעיה בנימין מתמנה לתפקיד מנהל שע"ם וממשיך בתנופת העשייה. משודרגות המערכות הטכנולוגיות בשע"ם, מוקמות תשתיות שירות חדשות, משופרות מערכות שליטה ובקרה ומבוצעת היערכות מתאימה של שע"ם למצבי אסון. נבנה אתר אינטרנט חדשני. מורחבות פעולות הרווחה וההכשרה המקצועית לעובדים. תדמית שע"ם מותאמת למאה ה-21 באמצעות פעילות יחסי ציבור, ועוד ועוד ועוד. שנת 2010. 50 שנים מאז הקמתה. שע"ם צועדת אל העתיד כשהיא חזקה, חדשנית ומקצועית יותר מאי פעם. 150 מיליארד שקלים נגבים מדי שנה. 3 מיליון שאילתות ביום. 5,000 מחשבים. 4,000 מדפסות. 400 שרתים. מאות יישומים. 338 עובדים. עשרות רשתות פנימיות. 6 רשתות תקשורת חיצוניות. 2 מחשבי מייפריים ענקיים. שע"ם אחת. שע"ם, כאן עושים ניסים.